כולכם, הן מפעילותו האקדמית, הן מפעילותו האינטרנטית, תקשורתית, עיתונאית. תומר כתב דוקטורט כאן באוניברסיטה על מדיטציה יהודית. נכון. והיום הוא ידבר איתנו גם כן על מדיטציה, על התפתחותה של תרגולת מוגנית מודרנית. לא, סליחה. נמחקתי בפרקה מדיטטיבית וחוויה מיסטית, טיפולוגיה. יפה. הרצפה שלך, כמו שאומרים, באנגלית, או אשבר, אולי יש לי את הבנה, אני אגיד באמת כמה מילים, שבחו של שי, שארגן, תפר, עמל, אני יודע כי עמדתי בצד ושי ביקש ממני לעזור פה, לעזור פה, ותמיד הייתי מדי עסוק. הוא עשה את הכל, ובאמת לולא הוא זה לא היה, לא היינו כאן. כל הכבוד. זה יובן במהרה על ידי כל אחד שהאל זיכה אותו בדבר, אבל כל אחד אחר לא יוכל בלי ריבוי מילים והשוואות. את המילים האלה שכתבה תרזה הקדושה מאבילה במאה ה-16 נהוג לראות כביטוי לאותה אינפביליות מפורסמת של החוויה המיסטית, אותו חוסר יכולת של האדיוטות להבין אותה לאשורה, חוסר יכולת שמבחינת המיסטיקנים אולי מלמד אותנו משהו לא רק על החוויה המיסטית, אלא גם על האדיוטות. על הראשונה אנחנו למדים שהיא מעבר לכל תיאור מילולי, ואילו לגבי האחרונים אנו מבינים שהם שקועים עד אוזניהם במילים ובהשוואות, ושאלו הם הכלים היחידים באמתחתם בבואם להבין את העולם. מיותר לומר, מדובר באמירה פג'ורטיבית. עדיף בהרבה, תטען תרזה, להבין את החוויה המיסטית מבפנים, ולא להידרש לכלים אנליטיים. כשהתחלתי את עבודת הדוקטורט שלי, היה נדמה לי לפעמים כאילו כדי להתכחש לאמירתה של תרזה, מייתו חוקרי מיסטיקה במאה השנים האחרונות לעסוק בהשוואה בין חוויות מיסטיות. ייתכן שהמשפט האחרון ישמע לכם מופרך מסודו. הרי מה יש לנו במחקר האקדמי של המיסטיקה אם לא תילי תילים של ספרים ומאמרים העוסקים בחוויה המיסטית ומבקשים להצביע על מאפייניה, ביטוייה, גלגוליה ואף לפעמים כפותה. נכון, יש בהחלט ריבוי מילים, כמו שהייתה אומרת תרזה, אבל אין יותר מדי השוואות. כלומר, על פי רוב ינסו חוקרים שונים לעמוד על חוויה אחת, לכאורה בסיסית ואוניברסלית, המשמשת קרקע לכל ולפחות לרוב הגדול והחשוב של החוויות המיסטיות במסורות הדתיות השונות. בדרך כלל יהיה מדובר בחוויית האיחוד והאחדות, האוניו מיסטיקה, שתקבל את כתר אם החוויות, והסברה תהיה שהחוויה, שחוויות מיסטיות אחרות הן וריאציות חלקיות ומלאות של החוויה המסוימת הזאת. עמדה פרניאליסטית זו נשללת בתקיפות על ידי האסכולה הקונסטרוקטיביסטית בחקר המיסטיקה. עבורה אין כלל חוויה מיסטית, אלא הבניות תרבותיות שונות של קרבה או מגע עם הרפרנט האלוהי או המוחלט, במרכאות, של אותה תרבות ספציפית. כפי שניתן להבין בקלות, גם כאן אין ממש השוואה בין חוויות מיסטיות, ולמעשה כל השוואה נחשבת לטעות מתודית. אין בסיס משותף, וממילא אין מה להשוות. בכל המנוי לעיל הבחנתי כשהתחלתי לכתוב את המחקר שלי על פרקטיקות מדיטטיביות במסורת היהודית. שמתי לעצמי לחקור את הביטויים הנוכחיים של מה שמוצג תחת הכותרת מדיטציה יהודית, וזאת במסגרת חקר הרוחניות העכשווית ותרבות ה-New Age. כיוון שביקשתי להבחן את מקורותיהן של הפרקטיקות המדיטטיביות במאה ה-20 והלאה, כלומר, האם מדובר בעיבוד או שחזור של מסורת יהודית ותיקה, או שמדובר ביבוא וגיור של טכניקות זרות, בעיקר ממעגלי ההינדואיזם והבודיזם, הייתי זקוק לכלים טיפולוגיים בסיסיים שיבדילו בין הטכניקות השונות ובין החוויות המיסטיות שהן מבקשות לעורר במתרגליהן. גיליתי שדה שנחרש, נזרע ונקצר היטב מכמה כיוונים שונים, אולם שלא הגיע אליו עדיין הקומביין שיאסוף את הקציר ויאחד אותו לכדי קוביות אנליטיות שימושיות. אני כמובן רחוק מלהיות אותו קומביין, אבל בדברים הללן אנסה להציג את הכלים הטיפולוגיים שפיתחתי לצורך המחקר שערכתי. עבודתי נמשכה בעקבות המסורת הפנומנולוגית של משה אידל. מתוך בחינת תיאורי התרגולות המדיטטיביות וחוויות מיסטיות במסורות השונות, אספתי נתונים שהיה אפשר לחלק לכמה קטגוריות טיפוסיות שונות. מטרתי הייתה לאפיין סוגים שונים של פרקטיקות מדיטטיביות וסוגים שונים של חוויות מיסטיות. אציג את הקטגוריות הטיפולוגיות שהעמדתי ואביא דוגמה פשוטה או דוגמאות פשוטות שיציגו את השימוש בהן. אפתח במדיטציה וממנה אעבור לחוויה המיסטית. מדיטציה. אחד התהליכים המקיפים שעברה התופעה הדתית במערב ב-200 השנים האחרונות הוא התעצמותה של תפיסת הדת כתהליך פרטי וכמגע אישי עם האלוהות, וזאת תוך
החלשתה של הדת כמערכת חברתית הנשענת על סמכות מסורתית ומכוננת קהילה. עם זאת, בכל תקופה בעבר היו יחידים שביקשו קרבה אישית למימד האלוהי או המוחלט במציאות. קרבה שהייתה בעלת מימד נפשי ואשר עבורם הייתה לה משמעות גאולית. לצורך מימוש שאיפתם אימצו פרטים אלה אורחות חיים ותרגולות שונים. תרגולות שונות, סליחה. את אותן תרגולות המיועדות להביא את הפרט למפגש אישי וגאולי עם המימד האלוהי או המוחלט, מבחינתו אני מכנה מדיטציה. או במילים אחרות, מדיטציה היא פעולה יזומה שמטרתה לחולל באדם שינוי תודעתי בעל גוון גאולי או, לכל הפחות, תרפויטי מבחינתו. ההגדרה של העיל של מדיטציה היא רחבה מאוד וכוללת בתוכה כיוונים נפשיים שונים ואף מנוגדים. הן ישיבה בעיניים עצומות תוך ניסיון להגיע להרגעה מוחלטת של התודעה והרגש עם מדיטציה, והן ריקוד נמרץ לכל תופים במטרה להגיע לשילוב אקסטטי היא מדיטציה. ומובן שאפשר וצריך להבדיל בין האופי השונה מאוד של המתודות המדיטטיביות האלה. עם זאת, בספרות המחקרית הקיימת קשה למצוא ניסיון להבחין בין טכניקות שונות של מדיטציה על פי מאפייניהן. לרוב המילה מדיטציה משמשת חוקרים שונים לתיאור טכניקה מסוימת שנחשבת עבורם כמופעה המרכזי, אם לא היחיד של המדיטציה בכלל. כאן אציע איפה טיפולוגיה, את הטיפולוגיה אותה אימנתי במחקרי, אני שונה את המחקרים שונים ומשלבת ביניהם. אם כן, ראשית לדעתי, יש להבחין בין, כן, האופי הכללי של המדיטציה, דהיינו האופי של השינוי התודעתי אותו מבקשת הטכניקה להביא. ניתן להבדיל בין מדיטציה מבוססת על תשומת לב ממוקדת, כלומר ריכוז, למשל מדיטציה יוגית. מדיטציה הדורשת בחינה פתוחה של ההווה ותשומת לב, דהיינו מודעות, למשל ויפאסנה. ומדיטציה המבנה חזרה על דפוס תודעתי מסוים באופן מחזורי ובכך מכניסה את המתרגל למצב תודעתי של אוטומציה, למשל על ידי מלמוד שמות האל. זו חלוקה שמציע פרדריק טרוויס במאמר מ-2011. יש לציין שאלו כמובן קווי גבול סכמטיים ביותר ובוודאי שיתכנו טכניקות המכילות מאפיינים של יותר מקטגוריה אחת. שני, יש לבחון את הכיוון האינטנציונלי של המדיטציה, דהיינו, האם הטכניקה הספציפית מכוונת את המתרגל להתכנסות פנימה, במסגרתה יחקור את פנים נפשו וינסה לגלות מה בא את אותו מימד של גאולה, או שמא ליציאה ממנו והלאה, בא המתרגל יבקש את ישועתו ממציאות החיצונית לו. ניתן לכנות טיפוסים מדיטטיביים אלה אינטרוברטי ואקסטרוברטי. מונחים שנעשה בהם שימוש כבר אצל רודולף אוטו, קארל יונג, W.T. Stace, ובמחוזותינו אצל חביב הבדיה. עוד מרגול נמצא כתב על זה. האינטרוברטי יפנה אל פנימיותו ויבקש למצוא את האמת העמוקה בתוכו. האקסטרוברטי יחפש גאולה מתוך יציאה מעצמו וקשר עם הנמצא מחוץ לו. שלישי, יש לבדוק את הממד הפיזיולוגי של המדיטציה. האם היא מכוונת ליצור עוררות רגשית ואו תודעתית, או לחילופין השקטה רגשית ושוויון נפש. טכניקות מדיטטיביות המביאות את המתרגל אותן למצב רגשי אקסטטי שייכות לסוג הראשון, למשל פרקטיקות של ריקוד או טיפוף. טכניקות המיועדות להרגעה או לבחינה שקטה של הקיים, למשל מדיטציה בודהיסטית למיניה, הן מן הסוג השני שניתן לכנות אינסטטי. רביעי, כדאי לאפיין גם את שדה הפעולה של המדיטציה. האם היא תודעתית בעיקרה? אפשר לקרוא לזה אולי אנרגטית. או סליחה, תודעתית בעיקרה, או משהו שאפשר לכנות אנרגטית. דהיינו, האם היא מכוונת בעיקרה לשינויים בהכרתו של האדם, או בנפשו וגופו? אין ספק, גוף ונפש שלובים זה וזה לא יכולת אמיתית להפרידם, אולי אפשר בכל זאת לאפיין מדיטציה כטכניקה המשחקת יותר על המגרש התודעתי, או כפועלת על המגרש הגופני אנרגטי. מדובר כאן בפרקטיקה ולא במטרה הסופית, דהיינו החוויה המיסטית, והתובנות העולות עליה. כך למשל, מדיטציית קונדליני היא מדיטציה אנרגטית, למרות שמטרתה היא להשפיע על התודעה. מדיטציית דמיון מודרך היא לעיתים, כמו אצל האדמו"ר מפיאסצקי למשל, מדיטציה תודעתית, אך מטרתה להשפיע על העוררות הגופנית דווקא. חלוקה זו גם מתאימה להבחנה האינדואיסטית הקלאסית של הכוחות היסודיים בקיום תודעה ואנרגיה שיבה ושקטי. ניתן לומר שמדיטציה שמתמקדת בתודעה היא שייביסי, ואילו כזו המכוונת לשינויים גופניים אנרגטיים היא שקטיסטית. וחמישי, יש לבדוק את הקשר או חוסר הקשר בין הטכניקה המדוברת לחוק הדתי. האם היא נומית, אנומית או אנטינומית, וכאן אני כמובן משתמש בהבחנות של משה הלל. מאפיין זה חשוב במיוחד בבחינת טכניקות מדיטטיביות במסורת היהודית. הוא מבחין בין מדיטציה המשתמשת בהלכה ובמצוות כמצע שעל גביו היא פועלת, לבין מדיטציה שהתרגולות השונות המוצעות במסגרתה
לא קשורות למצוות ומתנהלות במקביל להן. ועוד כמובן בעניין לבין מדיטציה שפועלת במכוון נגד החוק האלו. הנה הקריטריונים כולם בטבלה. ומה על החוויה המיסטית? נעבור אליה עכשיו. על פי ההגדרה שהצענו, טכניקות מדיטטיביות שונות נועדו להביא את המתרגל אותן לשינוי תודעתי בעל גוון סוטריולוגי מבחינתו, או לפחות תרופויטי. בשדה חקר הדתות שינויים תודעתיים כאלה נכנסים תחת הכותרת הכללית של מיסטיקה. דהיינו מדובר מבחינת המחקר בחוויה מיסטית. כאמור לעיל, לעומת גישה הרואה בחוויות מיסטיות שונות, גרסאות מתקדמות יותר או פחות של חוויה בסיסית אחת, ולעומת גישה הפוסלת כל מכנה משותף בין חוויות מיסטיות במסורות הדתיות השונות, להלן נציע הבחנה טיפולוגית של ז'אנרים שונים של חוויות מיסטיות. בעקבות ניסיונות שונים להגדיר את החוויה המיסטית במחקר, אגדיר כאן את החוויה המיסטית, בעיקר אני לוקח מברנרד מגין ומשה אידן, אגדיר את החוויה המיסטית כאן כתחושה ואו ידיעה קוגניטיבית של העצמת נוכחותה של אחרות בחייו של הפרט מנקודת מבטו או מבטה. אחרות פירושה כאן חריגה חריפה מהיום יומי השגור. תחושה או ידיעת האחרות מושגת על ידי שינוי תודעתי, דהיינו פריצה של הריתמוס האביטואלי של התודעה האנושית. פריצה זו מושגת לעתים בצורה ספונטנית, ולעתים כאמור על ידי מדיטציה לסוגיה השונים. העצמת הנוכחות של החירות בחייו של הפרט יכולה לבוא לידי ביטוי בצורות רבות ומגוונות. אחלק את החוויה המיסטית לארבע סוגות עיקריות. טרנס, מניפולציה על מודל העצמיות, ריכוז ורקולקציה. סתירה, ריכוז ורקולקציה ואקסטאזה רגשית. למרות החלוקה ביניהן יש לציין שלא ניתן כמעט למצוא חוויה מיסטית שאין בה שילוב של שתיים או יותר מהסוגות האלה. כך למשל, הטרנס הוא מצב תודעתי אשר מחד הוא גמיש ורב גוני, ומאידך פשוט למדי להפקה. אין ספק שהוא משמש כרקע נפשי לרוב החוויות המיסטיות. כפי שנראה להלן, גם תולדות המדיטציה... סליחה. ובכן טרנס. נכון? הטרנס הוא חוויה אנושית אוניברסלית ובסיסית, המופיעה כתוצאה משינוי פתאומי בשגרת החיים, או לחילופין כתוצאה מחזרה רפיטטיבית על פעולה מסוימת. בני אדם יכולים להיכנס לטרנס מתוך ריכוז רגעי במשהו, או כתוצאה מטראומה פיזית חמורה, ולפעמים גם ללא כל גירוי, חיצוני או פנימי. מאז שנות ה-60 התפתח המחקר ביחס בין טרנס לחוויות מיסטיות, והקשר בין הקטגוריה הרפואית לזו התרבותית מחקרית נראה היום מובן מאליו. לאחרונה התפרסם ספרו של יונתן גרב, פרופסור מהאוניברסיטה העברית, שמאניק טרנס אין מודרן קבלה. הקושר טרנס ובתוך כך גם שמניזם לפרקטיקות קבליות וחסידיות. על פי גרב, טרנס, אני מצטט, מתחיל על פי רוב בחריגה מורגשת מצורת התפיסה היומיומית והדפוסים השגורים של הפעילות המנטלית. החריגה הזאת יכולה להיות פתאומית או הדרגתית, ויכולה להתעורר כתוצאה משימוש בטכניקות או בצורה ספונטנית. אולם במקרה האחרון היא בדרך כלל תוצאה של גירויים עדינים שיוצרים עוגנים פוסט-היפנוטיים שמזומנים מחדש בתנאים הנכונים. סוף ציטוט. הטרנס אם כן הוא חריגה לאו דווקא דרמטית או נדירה מהמצב התודעתי השגרתי, אם כי כאן לא נתייחס למופעי טרנס יומיומיים, זאת אומרת, חוויה מיסטית זה לא טרנס רגיל. באותו כזה, טרנס רגיל אני מתכוון גם כשאנחנו נוהגים באוטו, כן? והגענו אל הבית בלי ששמנו לב כי חשבנו בכלל על משהו אחר, הגוף נהג בעצמו, זה גם איזשהו סוג של טרנס. טרנס הוא משהו מאוד נפוץ בעצם. סליחה. בקיצור, באותו יום יומי הטרנס הוא כנראה הרקע הנפוץ ביותר לחוויה המיסטית. בדרך כלל כאלה של איחוז, זכייה בחזיונות או במסרים אודיאליים שונים, וכן דיבור או כתיבה אוטומטית. בהקשר לכך יש להבדיל בין הטרנס, שהוא מצב תודעתי לימינלי אנושי ונפוץ, כמו שאמרנו קודם, לבין החוויות שהוזכרו לאל, שתכניהן הן קונסטרוקטים תרבותיים כמובן. מניפולציה על מודל העצמיות. חוויות מיסטיות שכוחות במניפולציה על מודל העצמיות הן אותן חוויות בין העצמי נחווה כיוצא מהגוף, מתרחב, מצטמצם, או בצורה המובהקת ביותר, נעלם. מדובר במגוון רחב של חוויות שכולן כרוכות בשינוי התפיסה לגבי עצמיותו של המיסטיקן. בהגדירי סוג הזו של חוויה מיסטית, אני עושה שימוש במחקריו והכתו של תומאס מצינגר, פילוסוף מגרמניה, אשר משלב פילוסופיה של התודעה עם מחקרים נוירולוגיים ואמפיריים.
במרכז התיאוריה של מצינגר עומד מודל העצמי הפנומנלי, פנומנל סלף מודל הוא קורא לו, או בקיצור PSM, שמהווה למעשה את העצמי האנושי. ה-PSM הוא מודל שהאורגניזם האנושי בונה לעצמו, ושמהווה ייצוג פנומנלי של המערכת שהאורגניזם שולט עליה. האורגניזם האנושי לדעתו של מצינגר הוא מקרה מיוחד בו מערכת יוצרת בזמן אמת ובאופן מתמשך מודל של עצמה, עבור עצמה. בשיחה פרטית עם היא תמצאת מצינגר את העניין, אני מצטט. הרעיון הוא כזה, לאורגניזם יש מגוון כלים בהם הוא יכול להשתמש. כלי אחד הוא הלב, כלי נוסף הוא הכבד. אלו איברים שאפשר להחשיב אותם כחומרה. אבל יש לו גם כלים אחרים, וירטואליים, שהם לכאורה מדליק כשיש לו צורך בהם. אחד מהם הוא העצמי. כך, על פי התיאוריה שלי, אומר מצינגר, כשאתה מתעורר בבוקר, זה הרגע שבו מודל העצמיות שלך עולה. כמו שמערכת ההפעלה והמחשב עולה כשאתה מדליק אותו. ההבדל הוא שככל שנוגע לעצמך, אתה כמובן לא זה שלוחץ על הכפתור, כי אתה עדיין לא שם. זה האורגניזם כמכלול שזקוק לעצמיות מודעת, והוא יוצר אותה. מודל העצמיות מאפשר לאורגניזם האנושי לבצע מסיבות רבות ומגוונות, וכל זאת תוך כדי היותו של המודל עצמו שקוף. פירושו של דבר שאנחנו רואים דרך מודל העצמיות, ולכן לא רואים אותו. זו הסיבה שאיננו מודעים שיש לנו מודל של עצמיות, כלומר זו הסיבה שכל אחד מאיתנו חושב יש לי אני, ולא יש לי מודל של עצמיות. מודל העצמיות שלנו יכול לעבור מניפולציות שונות, ואלו באות לידי ביטוי בחייו של הפרט בדרכים שונות. בספריו מתייחס מצינגר לאפשרויות של שינויים ומודיפיקציות במודל העצמיות שלנו, ומדגים זאת בעזרת חוויות יומיומיות ומקרים מיוחדים של פציעות ראש או מחלות נפש, אשר הסימפטומים שהציגו העידו על שינוי במודל העצמיות. בין הדוגמאות שמביא מצינגר מצויות חוויות חוץ גופיות, וחוויות אשר מצינגר מקביל לנירוונה הבודהיסטי. כך למשל, בחוויה חוץ גופית מעתיק החווה את מודל העצמיות שלו אל אתר חיצוני לגופו. מודל העצמיות כמה זמן יש? אז נדלג על הכף למשל. ריכוז ורקולקציה. המילה רקולקציה אני לוקח כמובן ממחקרו של ג'ס ביירון קולנבק, מיסטיקה. ספר נהדר. אבל אני לא אזכיר אותו. כושר הריכוז האנושי ניתן לתיפוח ולהעצמה. בתהליכים המגבירים אותו, כמו גם תרגולות המערבות ריכוז, ניתן למצוא כמעט בכל המסורות המדיטטיביות. עם זאת, ריכוז חריף יכול להוות חוויה מיסטית בפני עצמו. כמו גם להיות המצע לחוויות מיסטיות חזיוניות. מתודות מדיטטיביות שונות מביאות להתכנסות פנימית ולניתוק כללי מקלטי החושים. תוצאות אלו מושגות כמעט תמיד באופן מכוון, וזאת על ידי העצמה יזומה של הריכוז ומיקוד התודעה במושא יחיד. מדיטציה של ריכוז פנימי נפוצה מאוד בזרימי יוגה הינדואיסטיים שונים, אשר מתייחסים אם לא ממש מבוססים לסוטרת היוגי של יוגה של פטנג'לי, וכן באסכולות בודיסטיות שונות. התכנסות שכזו יכולה להיות מלווה בתחושות של עונג חריף והרגשת אחדות ומאפיינים שמתפרשים כבעלי ערך דתי עבור השוחרים אותו. ולבסוף, אקסטאזה רגשית. מקריאת מחקרים שונים על מיסטיקה עלול להיווצר הרושם שהמסמן אקסטאזה יכול להצביע כמעט על כל מסומן שהוא בשדה הדתי החווייתי. מאבלין אנדרהיל, דרך מרגניטה לסקי עד משה אידל ואליוט וולפסון, אקסטאזה בכל מקום. אבל דווקא מתוך חוסר זהירות, אלא משום שהמילה אכן משמשת פעמים רבות כשם גנרי לחוויה המיסטית. או לפחות לכל חוויה מיסטית בה המיסטיקן או נשמתו עוזבת את גופו. במקרים אחרים, כאשר מדובר בשמניזם, המונח אקסטאזה משמש כמילה נרדפת למונח טרנס. אני מציע שהמונח אקסטאזה יסמן אך ורק חוויה מיסטית הנגרמת על ידי עוררות חושית ופיזיולוגית, ואף באה לידי ביטוי בצורות אלה, אולם לא רק בצורות אלה. עוררות חושית זו באה בעיקרה על ידי הגברה מכוונת של הפעילות הגופנית והמנטלית, כגון תפילה, שירה, ריקוד, קריאה, שינון וכיוצא באלו. כפי שאפשר להבין גם כאן, כמו בחוויות מיסטיות מהז'אנר הריכוז והרקולקציה, כמעט שלא ניתן להבדיל בין המתודה המדיטטיבית לתוצאה שבאה בעקבותיה בחוויה המיסטית האקסטאזית. מדובר ברצף אחד של היפראקטיביות פיזיולוגית. ועכשיו לדוגמה שאני רוצה להביא. כיצד מסייעת הטיפולוגיה המוצעת לניתוח טכניקות מדיטטיביות וחוויות מיסטיות? אביא דוגמה מתוך המחקר שלי, כידוע, דוגמה על חסידות ברסלב. כידוע בעת הזאת הפך חסידות ברסלב לאבן שואבת עבור מעגלים שונים בציבור הישראלי, ובעיקר עבור חוזרים בתשובה. אחד המנהגים הפופולריים ביותר של החסידות הוא ההתבודדות, עליה ציווה רבי נחמן את חסידיו. אולם מהי בדיוק התבודדות? קהילות שונות של חוזרים בתשובה עוסקות בהתבודדות, לכאורה תוך קבלת הוראותיו של רבי נחמן בעניין. להלן השוואה בין הוראותיו של רבי נחמן לאלה של אחד מממשיכיו הפופולריים ביותר, רבי ישראל יצחק בזנסון, שהוא קהילה בתל אביב,
תוך שימוש בטיפולוגיה המוצעת. ההתבודדות מתוארת אצל רבי נחמן פעמים רבות כשיחה פשוטה בין החסיד לאלוהיו. אולם במספר מקומות היא נידונה כמובילה לחוויה מיסטית, ואני מקבל את עמדתו של צבי מאור, שחוקר את העניין, על כך שזו מטרתה הסופית והאידיאלית של הפרקטיקה. בליקוטי מוהר"ן נ"ב, רבי נחמן מורה, לזכות לזה להיכלל בשורשו, דהיינו לחזור ולהיכלל באחדות השם יתברך, שהוא מחויב המציאות. זה אי אפשר לזכות, כי אם על ידי ביטול, שיבטל את עצמו לגמרי, עד שנכלל באחדותו יתברך. ואי אפשר לבוא לידי ביטול, כי אם על ידי התבודדות. כי על ידי זה שמתבודד ומפרש שיחתו בינו ובין קולנו, על ידי זה הוא זוכה לבטל כל התאוות והמידות הרעות, עד שזוכה לבטל כל גשמיותו ולהיכלל בשורשו. מתוארת כאן, סוף ציטוט, מתוארת כאן לדעתי חוויה מיסטית של מניפולציה מודל העצמיות, עד כדי מה שנקרא אוניומיסטיקה, או לפחות קרוב לכך. מדובר על ביטול עצמי מוחלט ועל היכללות באלוהות, אולם כיצד יש להגיע לכך? בליקוטי מוהר"ן, תנינא צדיק ט', מדגיש רבי נחמן את המידה הרגשית הקיצונית אליה אמור להגיע המתבודד. שעיקר ההתבודדות והשיחה בינו לבין קונו בשלמות הוא כשיפרש שיחתו כל כך לפני השם יתברך, עד שיהיה סמוך מאוד שתצא נשמתו חס ושלום, עד שכמעט תגווע חס ושלום, עד שלא יהיה נשמתו קשורה בגופו כי אם כחוט השערה מעוצם צערו וגעגועיו וכיסופיו להשם יתברך באמת. על פי הטיפולוגיה, עכשיו אני רוצה לנתח את ההתבודדות על פי רבי נחמן. על פי הטיפולוגיה שיצאנו כאן, מדובר בפרקטיקה מדיטטיבית אנומית, אקסטרוברט, של עוררות אקסטטית, המביאה להתלהבות, כלומר להעצמה שקטיסטית, המתאפשרת על ידי התפילה, השיחה האישית בהתבודדות. במקורות בסופה של ההתבודדות, אחרי חוויה ותהליך של אקסטזה, יש לנו גם מניפולציה על מודל העצמיות, עד שמודל העצמיות בעצם נעלם ולא ניכנס לזה. מה עם רבי ישראל יצחק בזנסון? איך ההתבודדות מתוארת אצלו? ובכן, בספרו לדבר עם השם יתברך הוא כותב כך: ביסודה מטרת ההתבודדות היא לנתק את המודעות שלנו, גם אם חלקית, מכל הגילויים מושכים אותה לכיוונים שונים ומפזרים ומפוזרים, וזאת על מנת לחברה חזרה לשורשה הרוחנית. התנתקות זמנית זו מהסביבה הרועשת מעניקה שקט נפשי, ישוב דעת, המסייעים לנו לכונן יחסים אישיים עם בוראנו, ללמוד להיעזר בו יתברך ולזכות בדרגה דבקות, מה שמבטיח עושר רוחני שאין כמוהו. במידה שנזכה להתמיד במפגשים אלו, אחרי כמה פעמים שנפנה אל השם יתברך בשפתנו, נוכל, לעתים, להרגיש את נוכחותו. לאור זיו זה נוכל בקלות גם להביט פנימה אל האני הפנימי והאמיתי. ללא איפור או פחד, יתגלה האגו שלנו תחת הפיקוח העדיף של ההוויה האלוהית. כך יחשפו לנו אט-אט סודות הנשמה שלנו, ונתפלל למצוא בה הדר חבוי אשר חיכה להתגלות. בו בזמן יאיר האור הרוחני על הרשת המסובכת של רגשותינו, ויחשוף את המקורות לדפוסים לא נכונים של חשיבה והתנהגות, שאף לא היינו מודעים לכך. על פי הניתוח שלי, הפרקטיקה המדיטטיבית שמציע בזנסון היא פרקטיקה אנומית, המשתמשת בריכוז, אך בעיקר נשענת על מודעות. היא מבוססת על אינטרוספקציה, ובכך היא אינטרוברטית, ומכוונת לתוככי האדם. היא עושה שימוש ברגיעה אינסטטית, בהשקטת הרגש ובניתוק החושים מהסביבה. כוונתה היא להגיע לשלווה ולרגיעה נפשית. זוהי טכניקה תודעתית שייביסטית שנועדה לשחרר את החסיד מדפוסים אוטומטיים ולהביא להרגשת נוכחות האל. מצטיירת כאן אם כן מדיטציה של מודעות עצמית תוך ניתוק מהסביבה, חקירה פנימית והתרת קשרים נפשיים, אשר מטרתה חוויה מיסטית מינורית של תחושת נוכחות האל. אפשר לסכם את ההבדלים בטבלה הבאה. עכשיו אני חושב שההבדלים הם ברורים, כן? שימוש בכלים הטיפולוגיים שהצעתי, אני מסיים מיד, מבהיר באופן פשוט את ההבדלים בין שתי השיטות. זיהוי התחביר של המדיטציה, כלומר המרכיבים הפנומנולוגיים הבסיסיים שלה, וזאת בשונה מהשיח התיאולוגי שעוטף אותה, בדוגמה לעיל מדובר בכל מקרה בהתבודדות, יכול לגלות לנו בבירור את ההבדלים בין הפרקטיקות המדיטטיביות השונות. בנוסף, בדיוק כפי שהוא יכול לגלות לנו את מידת השונות בין טכניקות מאותה מסורת, זיהוי אבני הבניין של הפרקטיקות יכול לרמוז לנו על קשרי עומק בין טכניקות ממסורות שונות. בצורה דומה הוא יכול להעביר לנו דפוסי פעולה ולהצביע על תפיסות עולם והאדם, על תפיסות העולם והאדם שמתוכם הם נגזרים. בכך לסייע בידינו למקם את הטכניקה המדיטטיבית המסוימת בתוך המטריצה התרבותית והתקופתית שהולידה אותה. הבנת ההבדלים היא הצד הראשון בלבד. מעניין הרבה יותר מהצבעה על הבדלים הוא ההסבר להם. ראשית ברמה הטכנית, מבחינת מקורות ההשראה, נגיד פה, האם הרב בזנסון מושפע ממעגלי הרוחניות העכשווית הכוללים טכניקות מדיטטיביות מהמזרח הרחוק?
שנית, יש להסביר את הסיבות החברתיות והתפיסתיות שהובילו לשינויים המובחנים בין השיטות. למשל כאן, אילו תמורות תרבותיות הביאו לצורך של רבי בנזנסון להציע לחסידיו טכניקה שונה להתבודדות מזו שהציע רבי נחמן. אולם השלב הראשון בכל ניסיון שכזה לבחינת תמורות בטכניקה מדיטטיבית ובחוויות המיסטיות המבוקשות הוא הבנת ההבדלים ביניהם. לשם כך אני מקווה שהטיפולוגיה המוצעת כאן תהיה לעזר. תודה רבה. תודה רבה לשומר, אני חושב שזה מאוד מתקשר גם עם דברים שחנוך הזכיר ככה בעקיפין על הטרנספורמציה של המיסטיקה ההודית במאה ה-19 בעקבות המגע עם המערב, פה אנחנו רואים איך יהודים עושים את אותו תהליך בדיוק. יש לנו זמן לשאלה קצרה או שתיים? כן, בבקשה. בכל רב. נקודות קצרות. דבר ראשון, הקנון הפאלי יש גם תרגום לעברית, טיפולוגיה של מדיטציה. שם אתה ויפאסנה, אם אתה מתייחס לזה. נקודה שנייה, אתה דיברת על סוג של מדיטציה שהמטרה שלה היא אנסתטית. יאמרו לך ההוגים הבודהיסטים שהם הרבה מדברים שהדבר הכי חמור מבחינת מודה זה לנסות להשיג אילחוש של התודעה. זאת אומרת, הם יאמרו לך שאין אי אפשר לדבר על טיפוס כזה של מדיטציה כי זאת לא באמת מדיטציה. כשמדובר בהרדמה או אילחוש זה נוגד לחלוטין את הרציונל המדיטטיבי. לגבי השאלה הראשונה, כמובן, מדיטציה סמטה היא מדיטציה מסוג של ריכוז. מדיטציה ויפאסנה היא יותר סוג של מודעות תשומת לב. פשוט. לא, יש עוד הרבה, יש טיפולוגיה בתוך הקנון הפאלי, זאת אומרת, זה לא... בסדר. טיפולוגיה היא לא חידוש כאן, זה לא... אני לא טוען שהטיפולוגיה היא חידוש. אני טוען שהטיפולוגיה נמצאת בכל מיני מקומות, אבל אין מקום אחד שמארגן ובוודאי אפשר לארגן בצורה אחרת את המאפיינים השונים כפי שניסיתי לעשות כאן. לגבי השאלה השנייה, זה שהבודהיסטים אומרים ככה, אני מכבד אותם על זה, אבל יש אנשים אחרים שאומרים אחרת. לא, אתה הגדרת הגדרה כללית על מדיטציה, אז אולי אתה צריך להגיד, הרי הבודהיזם בכל זאת זה גורם מאוד משמעותי בעולם המדיטציה, יכול לתחם את זה אולי למדיטציה יהודית או משהו. אני חושב שההגדרה שלי כוללת מדיטציה בודהיסטית, ואני פשוט אחלוק על אותם מאסטרים בודהיסטים. אם מותר לי. יש הרבה סוגי מדיטציות בודהיסטיות. זה לא יעדות... זה לא היה פרטיקולרי, זה יתרון מארגן של המדיטציה הבודהיסטית. טוב, אני חושב שהטיפולוגיה הזאת היא רחבה מספיק כדי לכלול את ה... מדיטציה בודהיסטית. אני לא מתכוונת לתת מפתח אחד נצחי לכל סוגי המדיטציות. היא הצעה שהיא כלי עבודה. היא כלי עבודה בעצם, שאני הייתי זקוק לו בזורך המחקר שלי. אני חושב שהיא ככלי עבודה היא לא רעה, אבל אולי אני טועה. בכל מקרה, זה ודאי לא תהיה הפעם הראשונה שחוקרי דתות באים עם טיפולוגיות שונות מאלה שבאו האנשים הדתיים או המאמינים או הפעילים עצמם. זה דבר שמאוד מאפיין את מדעי הדתות, היא לשיטם, ובמובן שזה אחד התפקידים שלנו בתוך חוקרי דתות. לבוא עם טיפולוגיות שאנשים שחיים בתוך המערכת אולי לא מסוגלים לפתח, או אולי הם אנחנו בכיוונים אחרים. אתה אומר בצער שוב שהקנון עצמו לא יסכים לסוג של מדיטציה שהיא ילחוש. הוא אומר שזה נוגד את כל הרעיון שלנו. אתה יודע למה רבנים מסוימים לא יסכימו? להמון דברים. לא, אני לא מבין. אתה הרי זה, אתה עושה פה עבודה פנימונית. אולי רבנים לא יסכימו שיש אונולמיסטיקה ביהדות, אז אנחנו נגיד כנראה אז אין. כמו שאדם זיבר על זה קודם. אנחנו נפסיק פה, בכל מקרה המון תודה. ואנחנו...